60 שניות על הפנג'ויה. הפנג'ויה זהו שמה של חופשת הסטודנטים המסורתית. מדי שנה נוהרים בהמוניהם אלפי סטודנטים דרומה ל3 ימים מלאי חטאים אסורים. בסיומם ישובו אל ביתם אבודים, מבולבלים ותוהים איך יחזרו לשגרה. כמו מקושרים בורגרנט, משפחת הזני והי פייב. גם הפנג'ויה היא חיקוי שהגיע מאמריקה. בעוד שחופשת הספרינג ברייק האמריקאית מתקיימת מול חופיה של קנקון, מקסיקו, הסטודנטים הישראלים מסתפקים בנופיה הקסומים של עיר הנופש אילת. לא רבים יודעים זאת, אך הפקת אירוע הענק ממומנת ברובה ממכירת כפכפים אבודים אשר נמצאו בחוף הדקל. זהרו, השמש הקופחת בשילוב אחוז האלכוהול הגבוה בדם עלולים להוביל לאיבוד השתנות, איבוד הכרה ואיבוד בתולים. גם יכולת ההתמצאות נפגעת. החשש הכי גדול בפנג'ויה זה לא שתלכו 4 ותחזרו פחות, אלא שתלכו 4 ותחזרו 1 יותר. ומי שלא טוב לו, יום טוב לו.